שעד היום פספסתי איזה פגודה או שתיים, אז מזל שאני מטייל לבד ואני יכול להגיע לאן שאני רוצה. הנה טיפסתי לי פה על איזשהו הר או גבעה תלולה, מקום בלי תיירים. כמו שאתם רואים, הכל נבנה כרגע עוד בשלבי בנייה ונראה לי שהפסיקו. אני נמצא בקנצ'נבורי ויש לי פחד דברים, אני כמעט נפלתי עכשיו, אבל לא נורא, אני ארד והכל יהיה בסדר. יש פה איזה פגודה עצומה שנמצאת על ראש הגבעה, על ראש התל, סולמות מעץ. נראה לי שיבנו פה מתישהו, כי התחילו והפסיקו, כפי נראה. יש פה אוויר מדהים, רוח נעימה שהחלה לנשב עכשיו. אני מרגיש את המים גבוה, פשוט מטורף. קנצ'נבורי, נראה לי שזה המקום הכי גבוה פה באזור, פשוט מטורף. כן, כן. חשבו עלינו פה, שמו כיסאות. יש גם ספסל. יש פה פשוט נוף מרהיב. נראה לי זה המקום הכי גבוה. אפשר להגיע אליו ככה לבד, והוא לא מתויר בכלל, כי אין פה אף אחד. זו הפגודה, שוב. אפשר להדליק פה כתובת. נראה לי שאני אשב פה לי כמה דקות להתאוורר. כמו תמיד אני מנסה את דרכי ומגלה מקומות מקסימים. בהמשך הדרך, המקום עם הנוף הכי יפה בתאילנד נראה לי. ככה זה נראה. אז זה מסוג המקומות שלא רואים כשמגיעים בטיול מאורגן, אבל כן רואים כשמטיילים לבד. יוצא לטיול, אתה לא ממש אכפת לך איך אתה נראה, אבל לי אכפת איך אני נראה. אחרי שירדתי חצי מהדרך חזרה, גיליתי שבתמונות עשיתי פרצוף בגלל השמש, אז עליתי חזרה. הצטלמתי, ואם כבר הצטלמתי, אז יאללה, בוא נעשה גם וידאו. זו הפגודה שכבר ראינו קודם. הגובה פה מטורף. הכל פה רעוע, האמת. אבל בהתחשב בצורת בנייה של הישראלים וכמות ההתרסקויות והנפילות וההתמוטטויות של הבניינים בארץ, כל פעם איזה בניין מתמוטט, בוא נאמר שהמצב פה עוד מצב טוב. אני סומך על הבנייה התאילנדית יותר מהבנייה הישראלית, כי אם אתה רואה פה מקדשים בני אלפי שנים, לא קורה להם כלום. אז הכל בסדר. יאללה, אחלה יום שיהיה.